אמא, אמא, אבל תקשיבי רגע. טלטלית, מתוקה, את חייבת להבין שיש לי סיבה שאני אומרת לך את זה. אבל אמא, מה בסך הכל ביקשתי? כוס מיץ מוגה, זה הכל. טלטלית, מעבר לזה שזה לא בריא, אם עכשיו את תשתי כוס מיץ, את תתמלאי ולא יהיה לך מקום לארוחת הערב, את תהיה שבעה, נו באמת, תביני אותי. אוף, אמא. תקבלי מתוקה את הדברים שלי ותביני. טוב, אמא. ביי, מתוקונת. ביי, אימוש. מכירים את זה שההורים לא מסכימים לכם משהו? אוף, זה קורה לי הרבה פעמים. ואתם יודעים מה? זה עושה לי תחושה מעצבנת כזו בגוף. כמו קוצים כאלה. קוצים כאלה של עצבים. והרבה פעמים מתחילות לזוג לי הדמעות. אני לא אוהבת שזה קורה. אבל אתם יודעים מה עוזר לי? ליצור. אני עוצרת. וככה אני מקבלת תשובה לבעיה. אז מה אני אצור היום כדי להירגע? אולי אני אפה עוגיות? אולי אני אכתוב שיר? אני אכתוב סיפור! סיפור זה רעיון גדול! אני הולכת להביא דף ועט ואני חוזרת. אז בואו נתחיל! אז הבאתי מחברת ועיפרון ואני הולכת לכתוב סיפור מדהים, אז תקשיבו לו טוב טוב כי הוא הולך ככה. פעם אחת הייתה ילדה שקראו לה טולטול. היי אמא, הגעת הביתה, מה יש לאכול? שלום טולטול מתוקה, מה שלומך? איך היה בבית ספר? היה כיף בבית ספר, למדנו היום תאות פי ואפילו קיבלתי מדבקה במחברת של כל הכבוד. איזה אלופה שאת. אז אמא, מה יש לאכול? כן, אני אתן לך רמז. זה מאכל שמתחיל באות פי. פסטה! חשבתי אמא שאמרת לי היום שאני אלופה. את באמת אלופה? באמת? אז אני אוכל לאכול היום מרשמלו עם קצפת וסוכריות? פליז, פליז, פליז! טולטול, מתוקה של אמא. מרשמלו עם קצפת? זה לא מזין את הגוף. אין בזה ויטמינים, זה היום ונורא לגופנו. בואי תאכלי אוכל טוב ובריא, אני בישלתי והכנתי. אוף! שום דבר לא מסכימים לי בבית הזה. אני אוהב אותך. גם אני אוהב אותך. מה? אני הייתי רעבה. אמא, מה יש לאכול? טולטולונת, יש חביתה עם טחינה, עם ירקות, ימי ממי, טמי טמי טמי. מה? אבל אני רציתי מרשמלו עם קצפת וסוכריות. טולטול, חשבתי שדיברנו על זה. מרשמלו עם קצפת זה לא אוכל. אוף, אבל אני הסברתי לה. טולטול. דובי וקוקו. הלוואי, ואני אוכל כל הזמן רק מרשמלו עם קצפת וסוכריות. לא שום דבר אחר. שום דבר אחר. יאללה אמא, אני זזה לבית ספר. מה יש לארוחת הבוקר? בבקשה. מה? מרשמלו עם קצפת וסוכריות? אני לא מאמינה. יור. טעים. אמא, תודה. תודה. את אמא נהדרת. ביי. בצהריים טולטול חזרה מהבית ספר. היי, מוש. שלום, טולטולונת. היה ממש כיף היום בבית ספר. למדנו על האות סמך וקיבלתי שוב פעם מדבקה שאני תלמידה אלופה. אז מה יש לאכול? היום יש מרשמלו עם קצפת וסוכריות, בתיאבון! משהו פעם. אבל אכלתי את זה לארוחת הבוקר. מה, אין איזה פסטה או סלט ירקות בטחינה או משהו? כלום? רק מרשמלו? קצפת? טולטול לקחה רק ביס קטן, כבר כאבה לה מאוד הבטן. היא נכנסה לחדר ושיחקה עם הבובות עד שהגיע הערב ונהייתה רעבה. אמא, מה יש לארוחת הערב? יש אורז,
יש ירקות טריים? יש טחינה? טולטול, לארוחת הערב אני הכנתי לך, שימי לב, מרשמלו עם קצפת וסוכריות! בתיאבון! מה עוד פעם? עוד פעם, מרשמלו עם קצפת וסוכריות? אני לא רוצה! די, טולטול, קחי ותהני, זה המאכל האהוב עלייך. אני אוהבת את זה, אבל אני כל כך מתגעגעת. לגמבה מתפצפצת, למלפפון טעים וטרי, לעגבניות שרי נהדרות. אני אוכלת את זה וזה גם טעים וגם נותן לי הרגשה טובה בגוף, ואני לא יכולה יותר לראות את המרשמלו הזה, רק הריח שלו עושה לי כאב בטן, אמא. אני לא מבינה. טובי וקוקו, הלוואי. ומחר אני אחזור לאכול אוכל בריא וטעים, בלי מרשמלו עם קצפת, אני לא יכולה לשמוע את זה בכלל. איי, הלוואי. יאללה, אמא, אני זזה לבית ספר. מה עשה ארוחת הבוקר? טולטול, אני הכנתי לך לארוחת הבוקר. את מוכנה? המאכל האהוב עלייך. כריך עם טחינה וירקות! כריך עם טחינה! ימי! גבתי כל כך! תיאבון, מתוקה שלי. כמה בריא וכיף לראות אותך נהנית. אמא, תגידי, שחר זה קינוח קטן, מרשמלו קטן. בוודאי, טולטולונת. משהו מתוק, כשאוכלים במידה, זה כיף ואפילו נהדר. כל כך טעים. וכך נגמר הסיפור שלנו. איזה סיפור כתבתי, אני בעצמי. וואו, אני חייבת להתקשר לאמא שלי. חכו רגע. אימוש? כן, צלצלית מתוקה. אני רק רציתי להגיד לך שאני אוהבת אותך. זה הכל. ואני אוהבת אותך, מתוקה שלי. ואני אותך. ואני אותך. ואני אותך. ביי! ילדים מתוקים, להתראות. תמשיכו ליצור ולעשות. זה תמיד עוזר לנו לפתור את הבעיות ולהירגע. להתראות! ביי! ילדים מתוקים שלנו! אהבתם את הסרטון? אל תשכחו לסמן לייק ממש כאן למטה כדי שנדע את זה. וכמובן, להירשם פה למינויים כדי להיות הראשונים שרואים את כל הסרטונים שלנו ואת כל התכנים שלנו. אז ביי!